שלום לכולם, שמי אליה גפטר, אני צייר, מייסד של המרכז לאומנויות הציור ומורה לציור ורישום. בסרטון הזה אני הולך להראות לכם איך לחדד עיפרון. בשביל לחדד עיפרון, אני לא משתמש במחדד. מה שהמחדד נותן לנו, מבחינתי, זה לא עיפרון מחודד. בשביל לחדד עיפרון, אני משתמש בסכין יפני. סכין יפני אני מחזיק בצד ביד ימין, עיפרון ביד שמאל, ואני מחזיק את העיפרון ככה. הוא מונח על ארבעת האצבעות האלה. אני מניח את הסכין היפני בזווית מאוד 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 חדה ביחס לעיפרון, ואני מניח את האגודל שלי על הסכין היפני באופן כזה. עכשיו, בשביל לחדד את העיפרון, אני לא מזיז את הסכין. אני מזיז את העיפרון ביחס לסכין. זו התנועה. ובמצב כזה, אני מוריד קליפה של העיפרון וחושף לאט לאט את הגרפיט. זו תנועה ארוכה. ואני מקפיד שהסכין לא תהיה במצב כזה, אלא בזווית כמה שיותר חדה. איך אני מזיז את העיפרון? אני מחזיק את הסכין עם האגודל, ולאט לאט מזיז את האצבעות האלה ביחס לאגודל. שוב, זו התנועה. תוך כדי שאני עושה את התנועה הזו, אני מסובב את העיפרון ולאט לאט חושף את הגרפיט מכל הצדדים. כשהגרפיט נהיה יותר חשוף, במצב כזה, הוא ממש חשוף כרגע אבל הוא לא בדיוק חד, אני עושה תנועה עוד יותר עדינה ונזיז את העיפרון לאט יותר בשביל ליצור את השפיץ בקצה הגרפיט. ומי שרוצה שפיץ ממש ממש חד, אפשר לסיים את התהליך הזה עם נייר זכוכית או לשייף את העיפרון ככה עם הלהב. ככה אתם מקבלים עיפרון שהוא מחודד באמת. מה היתרון של החידוד הזה לעומת מחדד שגרתי? עם עיפרון כזה אתם יכולים לרשום הרבה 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 יותר זמן, בגלל שחלק הרבה יותר ארוך מהגרפיט נהיה חשוף, וכמובן שהשפיץ יהיה יותר חד. אני מזמין אתכם להצטרף לשיעורים שלי במרכז לאומנויות הציור. אני מלמד רישום, ציור, ויש לי שיעורים בסטודיו ושיעורים בזום. תודה רבה, אני מקווה שהסרטון עזר לכם.